אנחנו נמצאים בשבוע השני של הלחימה. אני מסתובב הרבה, גם באתרים שלנו, גם אצל הלקוחות שלנו בצה"ל, ואני רואה אתכם מסביב לשעון. המערכות של אלביט מערכות נמצאים בלב הפתרון המבצעי של צה"ל, והמעורבות שלנו היא קריטית. התקשר אליי השבוע שר הביטחון וביקש להעביר לכם את תודתו ואת הערכתו. מסרים דומים קיבלתי גם ממנכ"ל משרד הביטחון ומכל חברי משרד הביטחון בראייה הרחבה.